אנחנו נדבר, הנושא המרכזי שלנו יהיה אשרינו מה טוב חלקנו, אשרינו שאנחנו עם ישראל, אשרינו שאנחנו ברוך השם הולכים בתורת השם, אשרינו שיש לנו עוד הרבה מצוות, הרבה דברים, תכף נראה בעזר השם. פשוט שאדם קצת יהיה שמח, בחלקו, שלא יהיה עצוב. ברוך השם, יש לנו הרבה הרבה במה לשמוח. אבל לפני כן, כדרכנו בקודש, אנחנו בפרט בפרשה הזאת, פרשת עקב. מה זה עקב? אומר רש"י, עבירות שאדם דש בעקבה, עבירות שאדם לא שם לב עליהן. לא שם לב. על זה אנחנו כל שבוע מדברים, שצריכים לשים לב מכל מיני דברים שבני אדם לא עושים חשבון. אדם עושה חשבון, הוא מסתכל רק על עצמו. אל תסתכל רק על עצמך, תסתכל על השני. לא לטריח את השני, להתחשב בזולת. זה עיקר קבלת עולם הבא. משום כשבני אדם, בן אדם הולך לעולמו, שואלים אותו, המלכת את חברך עליך? זאת אומרת, חשבת על חבר שלך ולא חשבת אותו לאדם פשוט, אלא הסתכלת עליו בתור אדם חשוב ונזהרת בכבודו. אדם צריך לחוס על טרחת הזולת. מה הכוונה? יש לך תיבת דואר, יש לך מספר בית, תכתוב אותו ברור. למה אני צריך לחפש את הכתובת שלך, ללכת עד סוף הרחוב, אחד אומר לי, תלך אחורה, אחד קדימה, תעלה פה, תעלה שמה, למה? אתה לא צריך לחוס על הטרחה שלי? אם אתה תכתוב את הכתובת שלך בצורה ברורה, מה המספר שלך? 105? 105. ותשים לב אם הוא לא נמחק, בגשם זה יכול למחק, אז יחשבו זה 10. כן, נמחק החמש, יחשבו זה 10. עשר, או, אז צריכים ללכת הרבה עד שמגיעים ל-105. לא טוב, צריך שתרשום את המספר שלך. זה דבר אחד. דבר שני, תעשה תאורה לחדר מדרגות. אדם מגיע בלילה, מחפש כתובת, צריך לעלות בחושך, יכול חס ושלום ליפול. אדם שהוא קצת מבוגר, הרגליים לא נשמעות לו כמו אדם צעיר. יכול לדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. הוא הולך לאט לאט, הרגליים שלו כואבות, עד שהוא מרים רגל, מוריד רגל. תחשב בו, תעשה תאורה בחדר מדרגות. אני יודע, יש אנשים שהם, יש את זה בשבילהם, זה התרומה שלהם. זה טוב, מי שגזל, לא יודע מי שגזל. יעשה איך שנהיה הלילה, אצלו בדיוק מעל הדלת שלו, נדלקת נורה, והיא נשארת עד אור הבוקר. בלילה מדליק אותה וביום מקבע אותה. אם לא, זה חושך ממש. יכול להיות שבן אדם לא יצא להתפלל בנצח חמה, כי הוא מפחד. מה זה? הוא לא רואה כלום. אני הכרתי מקומות כאלה. לכן זה מצווה גדולה להתחשב בזולת ולכתוב כתובת שהיא ברורה, ולשים לב שתהיה ברורה גם בתיבת דואר. בא הדבר, הוא לא יודע איפה לשים, הוא שם את המעטפות שלך אצל השני. ואם אתה לא יכול לטעון עליו טענות, נגיד לך, אין, תרשום, דבר ברור. מה, לפעמים זה כסף, שלחו לו מחוץ לארץ, לפעמים, ויש לו שכן גוי, מי יודע מה יש שם? יכולים לבוא לקחת. לכן, אדם יכתוב הכל בצורה ברורה. דבר שני, על החפצים שלך, תכתוב את השם שלך, את המספר טלפון ואת הרחוב, או אפילו מספר טלפון, גם מספיק. למה? אם אדם מצא אבדה, אז הוא לא יודע איך, מה לעשות. אבל אם כתוב על זה שם, כמה אדם שמח שהוא מחזיר אבדה לבעליה. שמח שעשה מצווה. אז הוא רוצה לעשות מצווה, אתה לא נותן לו לעשות מצווה. הוא רואה איזה ארנק, לא כתוב עליו כלום, אין שם, אין כתובת, כלום. אז מה יעשה? הוא מסתבך, מרחבה שהרמתי. עכשיו אני צריך לקחת את זה, לשאול את הרב מה לעשות. מה רב יגיד לו? יגיד לו, תכתוב, נאבד. מי שעבד לו ארנק, יבוא וייתן סימנים. לפעמים אין סימנים גם.
לכן זה חשוב שאדם יכתוב על המטריה שלו, עוד מעט חורף, על המטריה שלו, על החפצים האישיים שלו, על המזוודה, נוסעים לחוץ לארץ, נוסעים למקומות בארץ. אם אין כתובת על המזוודה, זה לא טוב. אדם צריך גם הוא לזהות את המזוודה שלו, כן, גם כן הוא צריך לעשות סימן. אז לכן כל אדם ירשום על ה... לפעמים אדם מגיע מחתונה. חתונה לילה, 12:30 בלילה. אז החבר שלו הולך לידו, מתחילים לשוחח ביניהם, בקולי קולות, או צוחקים, או... ואנשים משכנים ישנים. לפעמים אתה עומד ליד חלון של בן אדם שעכשיו ישן. אם זה אנשים שהם מבוגרים, פרד הזקנים, עד שבא להם שינה לוקח זמן. אז עד שהוא תפס שינה, אתה מעיר אותו, לך תדע מתי יחזור לו תחת הזו לשינה. מתי? אתה מצער אותו, יכול לקום מאוחר, לא להתפלל. כל זה, על זאת, כתוב שם, כשברוך הוא יביא במשפט על כל נעלם. מה זה על כל נעלם? זה נעלם ממך, אתה לא יודע. יבוא יגיד לך, שמע חביבי, אתה הערת אפלוני אלמוני, אתה הערת את הילד הזה, הילד הזה יעל את אמא שלו. אני? מה עשיתי? אני הערתי אותם, כן, אתה הערת אותם. חזרת ממדרשה, אפילו נגיד מדרשה מאיזה כנס שהוא מחזק, אבל לא התחזקת. לא התחזקת, הגבעת כולך, הערת את האנשים. פרט נשים, אם מתחילות לדבר, אז הוא כבר יודע מה הם, איזה סמלה הם לבשו, ומי הייתה בחתונה, ומי... הוא הכל הוא שומע מהחלון. עד שהוא לא ידפוק להם שם, שיפסיקו לדבר. בשביל מה צריכה לדבר? הגעת מהחתונה, תלכי הביתה, זהו. ולא להפריע לאנשים לישון. לכן, הדברים האלה באמת עניין של גזל שינה, מטלפן. אני יודע שאמריקאים, שיהיו בריאים, הם, יש להם זמן לדבר, כיוון שהשעות הן לא אותו דבר. כשאצלנו לילה, אצלם יום. אז הם מדברים, הזמן שלהם מדבר, זה קרוב לחצות ואחרי חצות. אז באמת אני מפה, מהבמה הזאת, אולי ישמעו, אולי מישהו ישמע גם יהיה טוב. אני מודיע להם שזה מפריע, מפריע. אנחנו גרים בשכונה שלנו, בית ישראל, שם הרבה בתים. יש שם אמריקאים שבאים במסירות נפש ללמוד תורה, אז חבל שיהיה להם את העבירה הזאת שמפריעים לישון. מדבר והולך ובא, הולך ובא, אולי שעה ככה מדבר, עד שמעירים לו שיפסיק. גם אחרי שהם אומרים שיפסיק, פעמים ממשיכים. למה הוא באמצע השיחה, איך הוא יכול להפסיק? אז לכן צריך להיזהר בזה. גם אנחנו לא אמריקאים, אבל גם אנחנו יכולים להגיע למצב כזה שמדברים בטלפון, וזה מפריע, מפריע לשכנים. או נגיד אבא ובן יושבים יחד בבית המדרש, יושבים בבית המדרש ומדברים ביניהם, לומדים תורה, פתאום הטלפון מצלצל. אבא מפסיק את הלימוד עם הבן שלו ומדבר, מדבר, מדבר. מי הוא זה ואיזה הוא שעכשיו עומד שם מאחריה בקו, בצד השני של הטלפון, ומפריע לך ללמוד תורה? איזה מסר חינוכי מקבל הבן כשהוא רואה שאבא שלו השאיר את הטלפון דלוק והוא עונה לשיחה? מה הוא מבין? שלשוחח בטלפון זה יותר חשוב מללמוד תורה. ככה ילד מקבל את הדברים, איך שהם, הוא לא מעמיק, אלא הוא איך שמה הוא ראה? הוא ראה שאבא שלו סגר את הספר, או באמצע השאיר את הספר פתוח, הוא מדבר, מדבר, לפעמים צוחק, לפעמים... אז הוא אומר, מה זה? מה יותר חשוב? הבן אדם הזה ששמע, או אני, שאני יושב ולומד תורה, תורה יותר חשובה. אז המסר הוא, חד ושלום, לא טוב. אותו דבר, פגיעה בפרטיות של האדם. אדם שהוא מדבר בטלפון, הוא לא שם לב מי נמצא בסביבו. הוא מתחיל לדבר דברים פרטיים שיש לו. יכול אפילו להגיד לפעמים את המספר של הוויזה, זה לא כדאי.
לפעמים הוא אומר, כן, תשום, מספר כך וכך. או, יופי, זה שמע, חביבי לוקח את המספר וחוגג, חוגג על החשבון של השני. יש לפעמים אנשים, אחד ושלום, נוכלים, שמו מצלמה איפה שהכספומט, שמו מצלמה וצילמו את המספר, הוא לוחץ את המספר, צילמו את המספר. לכן עושים היום כמו גג כזה, שאף אחד לא יוכל לצלם את המספר שלך. טוב, זה נוכלים, אין מה להגיד. אבל אדם צריך לזהר. אותו דבר, אישה מדברת עם חברתה. היא עולה לאוטובוס, ומתחילים לספר משיחים, איך הייתה החתונה, ומה לבשה זאת, ומה לבשה זאת, וקצת לפעמים, קצת לשון הרע, קצת זה. שמשמור, מה אני צריך לסבול שאת לבשת ככה ומחרת תבשלי כך וכך? אני צריך לשמוע. זה נקרא, הופכים את רשות היחיד לרשות הרבים. זה דרך של צניעות. לא העיקר ללבוש שמלה אחריה עד הקרסוליים ולהיות עם מטפחת ראש או אם אני יודע דבר אחר. ונדבר דברים כאלה שהם פרטיים ביניכם. בשביל מה? אם את רוצה לדעת מה זה צניעות, צניעות זה גם בדיבור. גם בדיבור. אישה שרוצה לקרוא לבן שלה, לא צריכה לקרוא לו מהמרפסת. תרד למטה ותלך ותקרא לו, תביא אותו. היא צועקת מהמרפסת וכל אחד צריך להסתכל מי צועק. זה לא צנוע. אנחנו צריכים לשים לב. מה זה דבר הצניעות? צניעות זה לעשות דבר שמעורר את השני, נותן תשומת לב, יותר תשומת לב. לכן צריך להיזהר בזה, לא לדבר בקול בטלפון. לפעמים נכנסת אישה לבנק ומדברת עם החברה שלה, ושכולם שומעים, מה כולם צריכים לסבול בגלל אישה כזאת שהיא מדברת, ולדעת שזה חוסר צניעות. גם כתוב, טוב אתה וטוב תבשר. דהיינו, אדם שהוא טוב, הוא מבשר בשורות טובות. אדם שהוא לא טוב, לא נגיד רע, נגיד לא טוב, הוא מבשר דברים לא טובים. מוציא דיבה וכסיל. על הבוקר, בוא אומר, אתה יודע מי נפטר? פלוני אלמוני, וואי, הוא נפטר, וואי. הוא בא ללמוד, בא להתפלל, לא יכול. בא ללמוד, לא יכול. מכיר אותו, חבר טוב שלו, איך? אז כל הטבעיה חושב רק עליו. למה אמרת לו? בשביל מה אמרת לו את זה? בשביל מה? אחר כך ירם קול, הוא ישמע, חזקה שהוא ישמע. למה אתה תוציא דיבה? אתה מוציא דיבה, הוא כסיל. כסיל זה טיפש. למה הוא טיפש? הנה. ביטל אותו מתפילה, ביטל אותו מתורה, הוא כל הזמן יושב וחושב, אז גם הוא מתחיל לחשוב על המוות, מתחיל לחשוב, אז הלך לו כל החשק, כל השמחת חיים של אותו יום, הלכה לו. למה? בגלל שהוא בישר לו איזה בשורה לא טובה. שמעת מה קרה? לא. תגיד רק דברים טובים. יש לי בשורה משמחת, כן? תגיד. אדרבה, בשורה משמחת, אומר החידה, מהרי מהרנה לו. מהר, אדרבה, כמה שיותר מוקדם להגיד, לשמח את השני. לפעמים אתה משמח לב אומללים, האדם הזה אומלל, ואתה משמח אותו. אתה יודע, אמרו שיעלו את הביטוח לאומי, כשפת זקנים, יעלו אותה מ3 ל5. או, שימחת אותו. שימחת אותו. אבל אם אתה אומר לו דבר לא טוב, אז בשביל מה? למה תהיה אתה האדם הרע, שמבשר רע. הפוך, טוב אתה וטוב תבשר. אדם שמשל קונה בהקפה, והחנווני רושם. הפנקס פתוח והחנווני רושם. בסוף החודש, החנווני עושה סיכום, אפילו שיש לו מחשב או מכונת חישוב. כן? אתה תשתדל, אם אתה רוצה עכשיו, אם אתה רוצה עכשיו לשלם לו את החוב של החודש, אל תבוא בזמן שאנשים כולם נמצאים אצלו.
כולנו נמצאים עכשיו, כן? זה שעה שהיא שעת בוקר, אתה בא אליו, בשעת בוקר זה רוצה ללכת לתלמוד תורה, זה רוצה לקנות, זה רוצה לקנות לחם, גבינה, ואתה, והוא עומד, האדם הזה מתחיל לחשבן, הוא רוצה כבר שישלם לו, מי יודע מתי הוא ישלם לו, אז הוא כבר תפס אותו, אז הוא רוצה לעשות החשבון, אבל זה מעכב את כל השיירה, אתה לא חושב עליהם, תחשוב גם עליהם, הם צריכים להגיע מאוחד לבית ספר בגלל זה, אז תשים לב, אל תבקש ממנו סיכום של חשבון בשעה שיש הרבה אנשים, אלא תבוא בערב, ככה אין הרבה, אין אנשים, הוא יעשה לך את הסיכום, אדרבה, אתה רוצה וגם תקיים ביומות תן שכרו, לא תחכה עד מחר בבוקר. אדם לפעמים מטלפן לחבר שלו, כן? מטלפן, רוצה את פלוני אלמוני. אז שמה בבית עונים, מי זה? מי מדבר? למה אתה צריך לשאול מי מדבר? לפעמים אדם לא רוצה שיזהו אותו. לא רוצה, זה לא נעים לו להזדהות. אני רוצה את אבא, תקרא לי אבא. אז אומר לו, אבא לא בבית. אם הוא ישואל אותו מי זה, והוא יגיד לו מי זה, אחר כך יגיד לו, אבא לא בבית, אז מה הוא יחשוב? יחשוב שהוא בבית. רק בגלל ששמעו את השם של פלוני, לא רוצים שהוא יבוא. זה לא טוב, זה יוצא מזה קלקול. כל אדם מלמד את הילדים שלו, שכאשר מישהו מטלפן ומרימים את הטלפון, ישאלו את מי רוצים. לא ישאלו מי זה, יעשו לו חקירות. 7 חקירות ו3 דרישות. על מה ולמה? מה, הוא עומד למשפט, אתה עושה לו חקירות? תגיד את מי רוצים, זהו. רוצים את אבא? הנה אבא. זהו, זה חסד. ולא להתחיל לסובב אותו בשאלות, זה דבר לא טוב. יש לפעמים אדם, ואני בטוח כל הנהגים הסכימו איתי, כל הנהגים פה בשיעור, הוא מעלה טרמפ. הוא הטרמפיסט היה באמצע השיחה, ממשיך את השיחה בתוך האוטו, בתוך הרכב. מי ביקש זאת מידיכם? רמוס חצריי. אתה נכנס, תקבל את הטלפון. אני לא חייב לשמוע את השיחה שלך, זה מפריע לי. אני יודע כמה פעמים נסענו באוטובוס, והבן אדם מדבר, כמה נהג עצר את האוטו, אדוני, תפסיק לדבר. זה מפריע לי לנסיעה. אתה לא מפסיק, אני לא זז. הייתי פעם במצב כזה. אמר לו, אני לא זז, תקבל את הטלפון, אני לא זז. זה מפריע לי. אבל אני רוצה לדבר עם החבר שלי. תדבר איתו, אחרי גמר הנסיעה, תגיד לו, עכשיו אני בנסיעה, זהו, לא מדברים. ולפעמים זה מפריע, ונגמר טלפון אחד, עוד טלפון ועוד טלפון, כל הדרך הוא צריך לשמוע את האום בפטפט, וזה חוצפה, ממש חוצפה. יגיד לו, אני יכול לענות לשיחה, זה יפריע לך? יגיד לך, לא, לא, בבקשה. לפעמים כאלה לא אכפת להם, ויש כאלה שכן אכפת להם. אז אדם צריך לשים לב לא לפגוע בפרטיות של הזולת. בעזר השם שבוע הבא אנחנו נמשיך. הנושא שלנו היום, אשרינו, מצוף חלקנו ומה נעים גורלנו. לפעמים אדם נכנס לעצבות. למה אתה נכנס לעצבות? מה יש לך? יש לו ככה, כל מיני, יכול להיות שהסיבות שבשבילם הוא עצוב הן נכונות. אבל לא טוב שאדם יעצוב, לא טוב. אדם צריך לשיח דעתו. הפוך, לחשוב על הדברים הטובים שזכינו בהם. למשל, ניתן לכם דוגמה. זכינו להיות יהודים. אתם יודעים, אם היו עושים הגרלה, כן, לזכות להיות יהודי, זה אחד לכמה מיליונים. אפילו מפעל הפיס הוא לא לאחד למיליונים. אחד לכמה מיליון, אחד לכמה מיליון, שאתה יכול לזכות להיות יהודי. ברוך השם, זכינו. אשרינו, מטוב חלקנו, מה נעים גורלנו, שאנחנו יהודים. זה דבר אחד, זה דבר שצריכים לשמוע הרבה. וכל יום אנחנו מברכים. ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם, שלא עשני גוי. יש שאלה בפוסקים, למה אמר שלא עשני גוי? אני צריך להגיד שעשני יהודי. רבי שמעון הגסי עליו השלום מדבר על זה בהרחבה,
אבל זה לא הזמן. בכל אופן, שלא עשה ניגוי, ברוך השם שלא עשה ניגוי. ראו פעם יהודי אחד, תלמיד חכם, תלמיד חכם, שרץ, רץ, הגיע איזה נשיא של איזה מדינה, נשיא ארצות הברית, הגיע טראמפ, הגיע ורוצה לראות אותו. שואל אותו אחד, תגיד לי, כולם רצים, אני מבין, אתה חביבי, אני מכיר אותך, יושב, עוסק בתורה כל היום, מה לך עכשיו לרוץ? אבל אני רוצה לראות על מי אני מברך שלא עשה אני גוי. על מי אני מברך שלא עשה אני גוי. לא על איזה גוי ככה מוזנח שבקושי חי בעולם הזה. אז ברוך השם שאני לא כמוהו, לא, זה לא. ברוך השם שאני לא כמו טראמפ. כן, אני לא כמו נשיא ארצות הברית. אני יהודי. זה הרבה יותר טוב מנשיא ארצות הברית. נשיא ארצות הברית אחרי כמה שנים הולך לפנסיה. אבל יהודי נשאר יהודי 70, 80, 100 שנה, 120 שנה. נשאר יהודי. אנחנו צריכים לשמוח בעובדה הזאת שברוך השם אנחנו יהודים. הגמרא אומרת בכתובות דף נון, אשרי שומרי משפט עושה צדקה בכל עת. שואלת הגמרא, וכי אפשר לעשות צדקה בכל עת? אדם יכול לעשות כל רגע, כל שנייה צדקה וצדקה. כמה כבר כסף יש לו? עושה צדקה בכל עת? דרשו רבותינו שביבנה, שם היה סנדרין, ושומרים רבי אליעזר, הוא אמר את זה. מי זה עושה צדקה בכל עת? זה הזן בניו ובנותיו כשהם קטנים. אדם שנותן לילדים שלו לאכול, מכין להם אוכל, קונה אוכל, שתמיד בבית, מסתכל כל הזמן אם במקפיא יש מה שצריך לשבוע הזה או לשבועות הבאים, רואה אם יש לחם, יש גבינה, או לפחות דואג לתת לאשתו כסף שתקנה, שלא יחסר לילדים. זה הבן אדם עושה צדקה בכל עת. כל רגע ורגע שהילדים האלה חיים ועובדים על הרגליים, זה בזכותך. אתה לא צריך לחפש את המצוות מחוץ לבית. בתוך הבית שלך אתה יכול לזכות לעשות צדקה בכל עת. זה הזן בניו ובנותיו כשהם קטנים. כשהם גדולים, אתה לא חייב לזון אותם. דהיינו, מגיל 6 ומעלה, אתה לא חייב לזון את הילדים שלך. חובה, על פי ההלכה, לזון את הילדים עד גיל 6, ואם אתה לא נותן להם מזונות, הבית דין מביאים את הבן אדם, שמים אותו על גבי סל ונותנים לו מכות. אומרים לו, העורב יותר טוב ממך. העורב, הוא נותן אוכל לבנים שלו, ואתה לא נותן אוכל לבנים שלך. מבזים אותו, עד שייתן, כופים אותו עד שייתן. אבל אם הילדים הגיעו לגיל 6, הוא לא חייב. ואם הוא נותן להם מגיל 6 ומעלה, אז הוא מקיים את המשווה של זן בניו בכל עת, אשרה ואשרה חלקו. הוא יכול להוציא את זה מכסף מעשר. אדם אומר, אני רוצה לקנות חליפה לבן שלי. עכשיו הוא הולך לישיבה, רוצה לקנות לו חליפה. אפשר לקנות את זה ממעשרות? התשובה, כן. אם הילד הזה למעלה מגיל 6, כיוון שעל פי דין אתה לא חייב לזון אותו, אז אם אתה זן אותו, אתה עושה צדקה. שאדם ידע, אדם חושב, זה הבן שלי, אז זה לא צדקה. לא נכון. זה הבן שלך וזה צדקה. עד גיל 6 זה לא צדקה. אתה חייב. תרצה או לא תרצה, אתה חייב. לא תרצה, תקבל מכות. אבל מגיל 6 ומעלה, אתה קונה לו מכשירי כתיבה, ילקוט, ספרים שהוא צריך, כל מה שהוא צריך, מכנסיים, חליפה, כובע, מקבעת, הכל, זה, אתה יכול להוציא את זה מכספי מעשר אם אתה רוצה. זה נקרא שאתה עושה צדקה. זה עושה צדקה בכל עת. היום בדורות שלנו עוזרים לילדים, לבנים ולבנות, יותר מהדורות הקודמים. היום מחתנים אותם, קונים להם דירה, עושים להם שכירות. היום ברוך השם עושים הרבה הרבה חסד לילדים שלהם, למרות שהם לא חייבים.
בכל זאת, עושים. אז זה צריך לדעת. זה אני רוצה להגיד לכל החתנים ולכל הקלות, או אפילו אלה שכבר נשואים כמה שנים. ההורים לא חייבים לכם כלום. לא חייבים לכם כלום. אז אם ההורים לא נתנו, לפעמים יושבים ההורים, עושים מה שנקרא וורס, התחייבויות. אתה רוצה לחתן את הבן שלך עם הבת שלי, מה אתה נותן? אני נותן כך וכך, אז גם אני נותן כך וכך. אתה תיתן חצי, חצי חתונה, חצי תזמורת, חצי צלם, וגם כן דירה, משהו, אם אפשר חצי, חצי, אי אפשר. אז לפחות משהו, בסיס, צד אחד של החתן נתן, הצד של הקלה לא נתן. אז החתן אומר לקלה, את רואה? אבא שלך לא נתן, אבא שלי נתן, אבא שלך לא נתן. תחיל מתקוטט. אתה יודע מה אתה גורם אם אתה לא עומד בדיבור שלך? אתה גורם שכשוך בין החתן והקלה. עכשיו הם מתחילים לבנות את הבית שלהם. על זה הם צריכים לדבר? על זה? על נתן, לא נתן? הם צריכים לדעת שלא חייבים לכם כלום. הבטחתי, אני לא יכול לעמוד בזה. אבל אתה, אם הבטחת, תקיים. אל תגרום שכשוך לזוג הצעיר. בשביל מה, אתה כל כך הרבה כסף הוצאת על החתונה הכל, בסוף אתה גורם שכשוך, צריך מאוד להיזהר בדבר הזה. אני אקרא לכם מה שכותב הרמ"א באבן העזר, סימן ב', סעיף א', מי שפסקו לו ממון הרבה לשידוכין וחזרו בהם, לא יעגן קלתו משום זה, ולא יתקוטט בעוון נכסי אשתו. הבטיחו לו, מראה, ככה? אני אשאיר אותה ככה, אני לא אתחתן איתה. תישאר ככה עד שילבינו שערה. אז אסור לעשות דבר כזה. מה אתה מתנקם באשתך בגלל שההורים שלה, מה היא אשמה? מה היא אשמה שההורים שלה אולי לא יכולים, אולי קשה להם, אני לא יודע, כל מיני סיבות. אפשר לדון לכף זכות. אבל אתה מתקוטט עם אשתך בשביל הדבר הזה, אומר, לא, לא יעגן ולא יתקוטט. ומי שעושה כן, אינו מצליח. ככה פוסק. אתם יודעים, מה שפוסקים למטה, פוסקים למעלה. הרמה עליו השלום. פעם אחד אמר, מישהו, אמר לו חכם בציון, למה אתה לא עושה כך וכך? אומר לו, זה הרמה. אומר לו, קל בעיניך הרמה? קל בעיניך? אוי ואבוי שאתה מדבר ככה. גער בו. אז מה כותב הרמה? מי שעושה כן אינו מצליח. ואין זיווגו עלי יפה, כי הממון שאדם לוקח עם אשתו איננו ממון יושר, כי הוא בכוח, ככה לחץ. וכל העושה כן נקרא נושא אישה לשם ממון, אלא כל מה שייתן לו חמיב או חמותו ייקח בעין יפה ואז יצליח. מי שרוצה יראה זה סימן ב' סעיף א' ברמה. שאדם צריך לא להתקוטט, מה שנתנו לך תגיד תודה רבה. תגיד תודה רבה, תגיד תודה רבה, יהיה להם, יתנו לך. אבל אם תתקוטט איתם, אפילו ירוויחו בפייס, כן, ירוויחו בלוטו, לא יעזור, לא יתנו לך גרוש. ככה אתה התקוטטת איתנו, ככה עשית לנו. טוב, אסור לנקום ולנטור, אבל יכול, הוא צריך לחשוב על זה שהם יעשו לו כך. אבל אם לעשות לו כך, אז לא כדאי. למה לך שנאה עם חמיך וחמותך? יש חיוב שאדם צריך לכבד את חמי ואת חמותו. הגמרא אומרת עוד דבר, דבר נפלא. רבי שמואל בן נחמני אמר, מי זה עושה צדקה בכל עת? זה המגדל יתום ויתומה בתוך ביתו ומסיעה. אדם שהוא מגדל יתומה, יש כאלה באמת משפחות, אשריהם ואשרי חלקם, מגדלים יתומים, נותנים להם יחס בדיוק כמו שהוא נותן לבן שלו, ולפעמים אפילו יותר. ומשתדל לא לפגוע בהם, מסכן יתום, אין לו אבא. אני מתיימר להיות אבא שלו, כמה שאני אצליח, אני לא אהיה האבא האמיתי. זה לא כמו האבא האמיתי. תמיד היתום הוא מרגיש את עצמו חלש, מרגיש את עצמו פחות מכולם. אז כמה זה חשוב לעודד אותו ולתת לו ולשבח אותו.
אז זה מצווה יקרה, ומשמע מהגמרא, הגמרא אומרת את זה, עושה צדקה בכל העת, אחד אומר, הזן בניו ובנותיו, אחד אומר, המגדל יתום בתוך ביתו. אם ישאלו אדם, לגדל יתום בתוך הבית, מה זה? הוא אומר, איזה מצווה זה, איזה מצווה. אומרת הגמרא, זה אותו דבר, כמו שאתה זן את בניך ובנותיך. הם גם כן מסכנים, אם לא תיתן להם, מי ייתן להם? יכולים לעבוד? לא יכולים לעבוד. ילד קטן, צריך גבינה, צריך ילדקות, צריך מכשירי כתיבה. מה יעשה האדם הזה? אז הוא סומך עליך. אז זה כמו שאתה מגדל יתום בתוך הבית, שזה מצווה שכולם מודים כמצווה גדולה. אבל לא בשביל זה צריך האדם לפגוע חד ושלום בילדים שלו. נכון, הילדים זה הילדים שלך, וכשאתה נותן להם לאכול, אתה לא חייב, אתה נותן, אשריך שאתה נותן. אבל לא בגלל שאני לא חייב ואני נותן, אני אפגע בהם. צריך אדם לכבד גם את הילדים שלו. אדם הגיע בן שלו לגיל 13, הוא צריך לבקש ממנו מחילה על זה שאולי יכה אותו מכת אכזרי. הילד עשה משהו ואבא שלו נתן לו מכות ככה, מכות נאמנות. אז צריך לבקש ממנו סליחה כשהוא מגיע לגיל בר מצווה. לפני כן זה לא מועיל. קטן לא יכול למחול. לא יודע למחול. כשהוא גודל, פעם באיזה בר מצווה, הגיע פתאום הסטייפלר. סטייפלר הגיע לבר מצווה. וואי, אבא של החתן, הבר מצווה, היה כל כך שמח. איך זה? אני לא הזמנתי אותו והוא בא. איזה יופי, איזה כבוד. טוב, הוא בא. ישב, כמובן יקשו אליו, אז הוא אמר, איפה החתן? תדע שלפני כמה שנים אתה היית בתוך בית הכנסת ואני צעקתי עליך, אתה עשית איזה דבר שהוא נגד הלכה ואני הוכחתי אותך וצעקתי עליך, ואולי נפגעת, אז אני מחכה שתגיע ליום הזה שאתה בר מצווה, עכשיו אני מבקש סליחה. ואז הוא אמר לו, אני מוחל. זה היה סטייפלר רב השלום, מעשה שהיה. אדם צריך לא להשאיר על עצמו שום חוב, שום אדם שיקפיד עליו. כי הילד הזה יקפיד, ודאי נפגע שהסטייפלר, פרט אם אדם גדול מעיר לו, צועק עליו, אז הפגיעה יותר קשה. לכן הוא בא וביקש סליחה ממנו, לפני כולם ביקש סליחה ממנו, עד שהוא אמר לו, תגיד, אני מוחל וסולע, וסכנו בקושי אמר את המילים האלה, מרוב בושה. אבל ככה ראוי לעשות. לכן אדם, כן, אם הם חרגו מהמסגרת, דהיינו הרביצו יותר מדי, או העליבו את הילד ליד החברים שלו. יש דברים, תחנך, אין הכי נמי, לא מונעים לך לחנך, אתה חייב לחנך. אבל תחנך על פי ההלכה. יש הלכות בהלכות חינוך, אתה לא יכול להגיד לו, למה אתה לא כמו פלוני אלמוני? תראה איך הוא ילד טוב, תראה איך הוא ככה, תראה, תתנהג כמו. תגיד את זה, אבל לא ליד הילד, ליד החבר שלו. אז הוא נעלב. אתה יכול את אותם מילים להגיד בצורה שלא יעלב, בצורה טובה. בכלל, לא טוב להגיד, למה אתה לא כמו פלוני? כי אז הוא ישנא את פלוני. זה לא טוב, זה כבר עוד עניין. אבל אדם צריך לשים לב, האם אדם יקה את הבן שלו מכות נאמנות, אולי לא מגיע לו כל כך הרבה מכות, הוא יקה מתוך כעס. ואחר כך הוא רואה שהבן שלו בוכה ובוכה ובוכה, ועבר את המידה, דרך כלל הוא בוכה חצי שעה, עכשיו הוא בוכה שעה, כנראה שהפגיעה הייתה רצינית. וכי יוצא בזה, כל אדם ישים לב ויעשה, ישחזר את העבר ויראה אם הוא צריך או לא. בכל אופן, הנקודה הזאת ש... אז יבקש עוד פעם, בהזדמנות אחרת, יקנה לו, יתעל איתו, זה לא בעיה. איך? טוב, אין לכם נאמן. היה ילד אחד שאמר, אני לא מוחל להורים שלי שלקחו אותי לבית מלון, כי שם התקלקלתי.
אני לא מוחל להם, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא. ילד אחד אמר ככה, אני הייתי צריך לצאת בן תורה, הייתי בחור מתמיד, למה לקחו אותי לבית מלון? שם ראיתי מה שלא צריכים לראות, ואני לא מוחל להם לעולם. זה מזעזע. מעשה שהיה, אני לא מדבר שאתה, מעשה שהיה. אז צריך להיזהר, להיזכר בחינוך הילדים, צריך לדעת ללמוד ללכות חינוך ילדים, לפני שהוא מחנך את הילדים שלו. אשרינו מטוב חלקנו שהילדים שלנו לומדים בתלמוד תורה והעולם עומד עליהם, כמו שהגמרא אמרה במסכת שבת קופיותת, אמר יש לקיש משום רבי יהודה הנסיעה, אין העולם יתקיים אלא בשביל תינוקות של בית רבן. אותם אלה שהם לומדים עד גיל 13, זה נקרא תינוקות של בית רבן. אם זה כיתה א', אומרים א', ב', ג', ד', ה', א', כמץ, א', כן? זה אומר, עד העולם עומד על זה, על המילים האלה שהם אומרים. והגמרא אומרת שרב פפא היה תלמידו של אביי. אמר לי רב פפא לאביי, דידי ודידך מי, זה אתה אומר העולם עומד על הבל פיהם תינוקות של בית רבן. ומה איתנו? אנחנו יושבים ולומדים תורה. מה איתנו? אמר, אינו דומה הבל שאין בו חטא להבל שיש בו חטא. הם, זה הבל שאין בו חטא. נקי. נקי, אין עוונות. אבל אני ואתה יכולים חד ושלום לחטוא. אז הבל פה שלנו זה לא כמו הבל פה של תינוקות של בית רבן. ככה בפשטות הסבר הדברים. העולם עומד בזכותם, אז יש לך שכר שאתה מעמיד את העולם. למה? אתה הבאת הילדים לעולם שהם אומרים שהם לומדים בתלמוד תורה והם מעמידים את העולם, יש לך חלק בעמדת העולם. לב מי לא ישמח לשמע דברים כאלה. האדם שומע דברים כאלה, שמח, ברוך השם. רק אנחנו לא מתבוננים, זה הבעיה שלנו. אנחנו לא מתבוננים. תראה, אתה מגדל את הילדים שלך, אתה זן... עושה צדקה בכל עת. מישהו חושב על זה? לא חושב על זה. העולם עומד עליך, שאתה הבאת הילדים כאלה שהעולם עומד עליהם, אז זה בזכותך. מישהו חושב על זה? אם יחשוב על זה, הוא יהיה שמח. זה יביא את האדם לידי שמחה. אדם חייב לזון את אשתו. חייב לתת לה מזונות, שנאמר כיסותה ועונתה לא יגרע. אז אתה צריך לתת לה בגדים מה שהיא צריכה, לזון אותה. אם הוא לא זן אותה, מחייבים אותו בית דין. היום יש ביטוח לאומי, אבל אחר כך לוקחים ממנו את הכל. ביטוח לאומי זן, אבל אחר כך הוא ישלם על זה ביוקר. אז כמה אדם צריך לשים לב, החובות שיש לו כלפי אחרים, למלות את החובות. מה? טוב. יש הרבה פרטים בזה, אי אפשר להיכנס לפרטים. עוד, אשרי משכיל ילדל, ביום רעה ימלטהו השם. מה פירוש? הגמרא מספרת בכתובות, סמך א', כל דבר מאכל שיש לו ריח טוב, הוא מקאה את השיניים, חייבים לתת לשמש לטעום. אז היה להם אחד כמו מלצר, אבל היו שוכרים אותו בבית, היה נשאר בבית, נותנים לו איזה חדר, משרת בתוך הבית. אז יש מצווה מכל מאכל שיש לו ריח, לתת לשמש. תטעם מזה, תטעם. למה? זה לפעמים אחד השם יכול להיות סכנה. יוצא לו רוק מהפה על זה שהוא רוצה לטעום ולא יכול, והרוק הזה זה כמו סם המוות, הגמרא אומרת. לכן תרחם עליו משכן, תיתן לו. תיתן לו לאכול מהמנה הזאת, מהמנה, מכל דבר תיתן לו. אז הגמרא אומרת, אבוה בר איהי ומנימין בר איהי, שתי אחים כנראה, אחד נתן לשמש לטעום מכל תפשיל, ואחד נתן לו רק מתפשיל אחד. אז אליהו הנביא התגלה לזה שנתן מכל תפשיל בתפשיל, ולא התגלה לזה שנתן מתפשיל אחד, למרות שהם היו באותו דרגה. היה ראוי שהתגלה להם אליהו, שתיהם, אבל לא, אתה לא נתת
רואים מפה שאדם ששם לב על החיסרון של השני, מה השני צריך, כן? הוא יושב שם, מחכה, מסתכל עליך. אחד סיפר לי שהוא היה במקסיקו. היה במקסיקו, והביא הבטיח. קנו הבטיח, רוצה לפתוח את הבטיח לאכול. פתאום הוא רואה מסביבו, התקפשו, שם עניות. מי שעני זה עד הרצפה. ומי שעשיר שם, או עשיר, שיש לו כמה וילות ומלא עושר, או עניים מרודים, ממש עניים, עניים. אין שם ביטוח לאומי וכל זה. בקיצור, הוא בא לפתוח את הבטיח, רואה, באו איזה 15, 16 עניים מחכים. למה הם מחכים? שהוא יגמור את הבטיח ויזרוק את הקליפה ויביא להם ויקחו אותה. לזה הם חיכו. פתאום הוא ראה ככה, אמר, אני אראה להם מה זה יהודי. חתך את הבטיח, פרוסות, פרוסות, אמרים, בואו, תאכלו. התחילו לנשק לו את הרגליים, התחילו לברך אותו, במקסיקנית, כן? התחילו לברך אותו. אז הוא אומר, עשיתי קידוש השם. אז זה אדם שהוא שם לב לצער של השני, זה אומר, אשרי משכיל אל דל. מה זה משכיל אל דל? זה אדם שם לב לצרכים של השני, כן? ביום רעה ימלטהו השם. מה זה רעה? זה גיהינום. האדם כזה ניצול מגיהינום. כמה אדם מפחד מגיהינום, והוא לא יודע שיש פתרונות לנצל מגיהינום. אשרי המשכיל אל דל, ביום רעה ימלטהו השם. והיה עקב תשמעון. אומר, מה זה עקב תשמעון? יש אדם שמצליח להתגבר על היצרה שלו על ההתחלה, אבל אחר כך היצרה מתגבר עליו. אומר הפסוק, והיה, מתי, והיה זה לשון שמחה, מתי באמת יש שמחה אמיתית? כשעקב תשמעו, לא הכר התחלה. התחלה יש לך כוח, אחר כך אתה נכנע בפני היצרה, אדם פעמים נכנס לאיזה מקום, אומר לו, פה זה לא כשר, אין פה השגחה, אני לא אוכל. על התחלה הוא גיבור, אחר כך הוא רואה שאוכלים, אחר כך הוא רואה זה נכנס לאכול, זה נכנס, ולמה אני לא אכנס? יצרה בעקב, הוא יתגבר עליך. אומר, והיה, מתי והיה השמחה? עקב תשמעו, שגם בעקב, גם בסוף, שאדם משאר על עומדו, לא, אני לא אוכל דבר שהוא לא כשר. בפרט אלה שנופשים עכשיו בכל הארץ, כמה צריכים להיזהר. סיפרתי פעם שמרן רבי יהודה צדקה עליו השלום נסע עם התלמידים שלו לטבריה לקבר של רבי עקיבא לעשות שם סיום מסכת. היו עושים סיום מסכת, היה לוקח אותם טיול. איפה טיול? טיול פעם לרבי מאיר, פעם רבי שמעון, כל פעם מישהו אחר. אז אמרו לו, כבוד הרב, עברו ליד איזה מסעדה, אמרו, בואו ניכנס לפה, למה ללכת עד שמה? פה יש שולחנות, ניכנס, נאכל. אמר להם, מי אמר לכם שהמסעדה כשרה? והנה, יושבים שתי חסידים. כבודו רואה, שתי חסידים. אמר, מי אומר שהם אוכלים את האוכל של המסעדה? אולי אוכלים את האוכל שלהם. אמרו, אנחנו נבדוק, מה תבדקו? נכנסו, שאלו, זה מסעדה כשרה? אמרו, לא, לא. פה מסעדה לא קשרה. אז למה אתם אוכלים? אנחנו אוכלים את האוכל שלנו. אמר, אתם רואים? אדם נכנס למסעדה, יושב, אוכל, הוא לא יודע כמה הוא מכשיל אחרים שהם בחוץ חושבים שהמסעדה קשרה. הוא נותן הכשר, הוא הכשר. הנה, הרב הזה יושב, גמרנו. אותו דבר בחתונות, צריך אדם להיזהר. אם הוא יודע שבחתונה הזאת האוכל לא קשר או יש לו פיקפוק, לא אוכל. לפחות רואים אותו שהוא לא אוכל, אז מבינים שיש פה איזה בעיה. אומר, ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר ועקרה בבהמתך. ידוע שרבקה אמנו היא הייתה עקרה. כתוב, והייתה יצחק נוכח אשתו כעקרה היא. היא הייתה עקרה, הוא לא היה עקר, היא הייתה עקרה. אז הוא התפדל עליה ברוך השם, נתעברה. אבל
מה, למה עשה הקדוש ברוך הוא ככה, שואל הבן איש חי, שמנע אותה, עשה אותה עקרה כמה שנים, עד שבא יצחק והתפדל עליה. למה? ואתה יודע למה? כי כשהיא יצאה מלבן, אז מה אמרו לה? אחותנו את, היא לאלפי רבבה, ברכו אותה, שהיא תלד ויהיה לה, יהיה לה הרבה ילדים. כשבחו לא רוצה להראות, אם הייתה מיד מתעברת, אומרים, אה, זה מי שברך שעשה לה אבא של הלבן. זה הרשע הזה, תראה מי שברך שלא עוזר. הנה, ילדה. לא, כשבחו אומר, לא, לא, עקרה היא. אני אעשה אותה עקרה. כדי שתהיה בטוח שהברכה שלו לא עזרה כלום. אבל הייתה ליצחק נוכח אשתו, התפילה של יצחק עזרה, לא הברכה של, של לבן. אז הוא אומר, ברוך תהיה מכל העמים. אז אדם אומר, רק רגע, אני ברוך מכל העמים, העמים יברכו אותי, אז אולי אחד השלום יהיה עקר, אבל לא, לא יהיה בך עקר ועקרה. זה לא יהיה כמו אצל לבן, שהוא בירך אותו, ובשביל זה נהיה עקר. הברכה שאני מברך אותך, שתהיה ברוך מכל העמים, לא יגרום לך להיות עקר. לא יהיה בך עקר ועקרה בממתך. מה החשש של לבן? מה יהיה החשש שיגידו שזה מהעמים? לא יגידו מהעמים, יגידו שזה מהקדוש ברוך הוא. אם זה מהעמים, היה צריך מיד. גוי שעשו לו משברך מיד, לא. איפה שמי שברך, זה בעזרת השם, לא יהיה עקר בעקרה. עוד, אומר ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר בעקרה. סליחה, שמלתך לא בלתה מעליך, ורגליך לא בצקה, זה 40 שנה. ומה זה שמלתך לא בלתה מעליך? אומר רבי נשחי עליו השלום, אדם שעושה מצוות, לומד תורה, הוא תופל לעצמו חלוק שבו תתלבש הנשמה לעתיד לבוא. כשאדם יצא מהעולם הזה, הוא לא יהיה ערום, אלא יהיה עטוף מהמצוות שעשה בעולם הזה. זה נקרא חלוקה דרבנן, אומר הזוהר. מזה נעשה אבל מזהיר הזוהר, שעבירות שאדם דש בעקביו, הם יכולים לחלות את המלבוש הזה. זאת אומרת, אדם על ידי מצוות עושה לו מלבוש לעולם הבא, לנשמה שלו. אבל צריך להיזהר מדברים שאדם דש בעקבה, משום שהם הכי הרבה גורמים שהמלבוש הזה ילך לאיבוד. יבוא אחר כך, אין מלבוש. למה? אתה לא נזהרת. לא נזהרת בברכות, לא נזהרת בכבוד חברך. זה דברים שאדם דש בעקבה. אומר, זה רמוז בפסוק. שמלתך לא בלתה מעליך. מה זה שמלתך? המלבוש, החלוקה דרבנן, לא בלה מעליך. אתה יודע למה? רגליך לא בצקה. דברים שאדם דורך ברגליים, דברים שאדם דש בעקביו, כן? לא בצקה. אתה נזהרת שלא להיכשל בהם. אז אם כן, תדעו כמה אדם צריך להיזהר בדברים הקטנטנים שאדם לא שם לב. לא שם לב, הוא לא יודע את התוצאות. מדבר באמצע הלילה עם טלפון ומעיר את השכנים. הוא לא יודע בכלל שהוא יעיר אותם. כן? אישה מדברת בטלפון, כולם שומעים אותה. מי ביקש זאת מידיכם? ושמה את מדברת בקול? זה צניעות? נדבר בקול ברחוב? כל אחד צריך לשמוע את הקול שלך? תלכי בצידי הדרכים, בשקט. זה נקרא צניעות. לא רק הלבוש, אלא גם הדיבור זה גם העניין של צניעות. אז אם אנחנו נזהר בכל הדברים האלה, בעזר השם, אחרי הלכות ימי בשנים, נלבש חלוק, חלוקה דרבנן, כמו שצריך. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.